בשבת שעברה קראנו פרשת פרה, השבת נקרא פרשת החודש, ובשולחן ערוך, סימן תפריש פי ה', מבואר שאין הפסקה בין פרשת פרה לפרשת החודש. את ההפסקה עשינו בשבת שלפני פרשת פרה. לא עושים את ההפסקה בין פרשת פרה לפרשת החודש, הן צריכות להיות סמוכות. אומר האוהב ישראל מאפתא, מה הרעיון שצריכים להסמיך את פרשת פרה לפרשת החודש? כי אחרי הטהרה מיד תהיה הגאולה. כשוך הוא מחכה שנתאר, שנכין את עצמנו, ברגע שנכין את עצמנו, תבוא הגאולה. מזכיר לנו את דברי הגמרא, מסכת סנהדרין צדיק זין, שרבי יהושע בן לוי פגש את אליהו הנביא. שאל אותו, מתי יבוא האדון הזה? מתי המשיח יבוא? אמר, הולך תשאל אותו, איפה נמצא אותו? אמר לו, יושב בשערי רומי בין כל העניים והבעלי עמום, ואיך אני אכיר אותו? אומר, תראה שכולם יורדים לנהר לרחוץ את כל הגוף בבת אחת, רוחצים את כל הסחבות שלהם בבת אחת, מתלחפים בתחבושות שלהם, עולים מן הרחצה. אם תראה אדם אחד שמלפף עבר עבר, מוריד את התחבושות מיד השמאלית, רוחץ היד השמאלית, שם את התחבושות חזרה, יד הימנית, אם תראה אותו רוחץ את עצמו עבר עבר, זה המשיח. למה הוא נוהג כך? כדי שאם הוא יקרא להושיע את ישראל, שהוא לא יאחר ולו ברגע אחד. ואם הוא יסיר מעצמו את כל התחבושות, ויחס את כל הגוף, ובדיוק אז יקרא להציל את עם ישראל, ייתכן שיקח כמה דקות עד שהוא יתלפף חזרה. הוא לא רוצה לחכות ולהמתין ולו דקה אחת. בא לשאול את המלך המשיח מתי הוא יבוא, אמר לו היום. חיכה והוא לא בא. בגלל של יהון הנביא הזה הוא אמר שהמשיח לכאורה שיקר לי. אמר שהוא יבוא היום ולא בא. אמר לי אל יהון הנביא שהתכוון להיום אם בקולות ישמעו. זו לא התחכמות. המשיח מוכן לבוא היום. הרגע לא מוכן. אם הוא יקרה, הוא לא מאחר בדקה אחת. אנחנו לא מוכנים. הרב עץ חיים היה מביא ראייה, דוגמה, מיוסף הצדיק. יוסף היה בבור 12 שנה, לא ראה אופק. פתאום נפתחה הדלת, ויריצו מן הבור, ויגלח, ויחלף שמלותיו, ויבוא לפני פרעה, וכבר נהיה משנה למלך מצרים. ברגע שהגיע הזמן, הריצו אותו. לא חיכו דקה אחת. ככה גם בגאולת מצרים. בעצם היום הזה הוציא השם את צבאותיו מארץ מצרים, כותב רש"י, מגיד שכיוון שהגיע הקץ, לא יקבע מקום כהרף עין. וכך תהיה גאולה עתידה. ופתאום, אומר הנביא מלאכי, פרק ג', ופתאום יבוא האדון אשר אתם מבקשים. המשיח יבוא לפתע פתאום. זה נכון לגבי הגאולה, זה נכון לגבי הגאולה הפרטית שלנו. כל אדם ואדם צריך לדעת שאם הוא יכין את עצמו, הוא יגאל ברגע אחד. הגמרא אומרת, מסרת קידושין דף מ"ט עמוד ב', מה היינו אומרים, היינו רואים אדם נוסע בשבת, רחמנא ליצלן, עוצר את המכונית, רואה מישהי שהוא מכיר, עוצר את המכונית, קורא לה, נותן לה טבעת, אומר לה, הרי את מקודשת לי טבעת זו כדת משה בישראל, בתנאי שאני צדיק גמור. מה היינו אומרים עליו? הגמרא אומרת שהיא מקודשת, שמא הרהר תשובה בליבו.
אבל לפני שנייה הוא נסע בשבת, הוא אכל ביום כיפור. ואם הוא יורר תשובה בליבו, מהרגע להרגע היא מקודשת. מהרגע להרגע הוא נפח מרשע גמור לצדיק גמור. מסופר שבעיר פיוטרוקוב בפולין, חי יהודי חולה שחפת. השם ירחם, אז הייתה מחלה חסוכת מרפא, עוד לא מסוית בנצילין, חסוכת מרפא. הרופאים יכולים היו לעכב את ההתקדמות של המחלה, לנסות להקל על התופעות שלה, לא למגר אותה. הוא היה בטיפול אצל הפרופסור הגדול, פרופסור ברנרד. והפרופסור נתן לו דיאטה חריפה, ניסה להאט את ההתקדמות של המחלה, לא עזר הרבה, התקדמה. יום אחד בא אליו היהודי ואומר לו, אני רואה שהסוף מתקרב, לפחות נהנה מהחיים. הוא שמע שבעיירת המרפא קרלסבאד יש מרחצאות ממים מינרליים, יש שותים מים מינרליים, אנשים מתאוששים שם, חוזרים לאיתנם, הוא לא ינסה. אומר לו הרופא, תשמע, איחרת את המועד. היית אומר זה לפני שנתיים, הייתי מייעץ לך, אבל כעת, כל מי שבא לקרלסבאד עומד לפני ועדת רופאים, שמחליטה, מאבחן את המצב שלו, נותנת לו את הטיפול שלו. תוכנית טיפולים, באילו מחצאות לרחוץ, אילו מים מינרליים לשתות. אמר לי אחד שהיה לפני כמה שנים בקרלסבאד, עד היום זו עיירת מרפא ידועה. הוא אומר שיש שם ברחובות, יש שם ערכות של ברזים, ועל כל ברז יש שלט קטן למה הוא מיועד. זה מיועד לחולי כליות, זה מיועד ליתר לחץ דם, כל ה... מים מינרליים שונים, כנראה, ומרחצאות שונות, עושים טיפול כמה פעמים צריך לחוץ לשבוע, כמה מים מינרליים לשעות ליום. הם יקבלו אותך, יאבחנו אותך וישלחו אותך חזרה. בשביל השם הטוב של העיירה הזאת, הם לא מוכנים שמישהו ימות להם תוך כדי טיפול. ואתה בסיכון. לא שמע לרופא, לקח יקרה, נסע לקרלסבאד. וכמו שהרופא אמר כך היה, בא לפני ועדת הקבלה, שלחו אותו לקבוצה. לא מקבלים אותו. נוסע חזרה. נוסעים, עוברים דרך העיירה, הוא שואל מה השם של העיירה, אמרו לו ללוב. נדלק לו, ללוב? יש פה צדיק מפורסם. יסור אל הצדיק לקבל ברכה. טוב, מבררים את הקודות של הצדיק, נוסעים אליו, עולים אליו הביתה, כמה שהוא שמח לקראתם. תתפעלו מנחה ומערי, בינתיים אני אחפש מה יש לאכול. לחצת אורחים. העניות שלו הייתה כל כך גדולה, הוא לא מצא בכל הבית רק קנקן יין ישן נושן לקידוש, להבדלה, וכיכר גבינה ישנה, עתיקה, שם את זה על השולחן, זה מה שיש לו. היהודי מסתכל על זה, אומר, לא בשבילי, למה לא? אני חולה שחפת, הוא אומר לו, והרופא נתן לי דיאטה. בדיאטה יש את הדרגות חומרה של המאכלים. יין ישן וגבינה ישנה עומדים בראש הרשימה. רעל עבורי. אני לא מתקרב אליהם. אומר לו הצדיק, את זה תספר לרופא. אתה פה נמצא תחת חסותי. אתה אורח שלי, אני מקיים בחמישת הרצת אורחים, לא יעונה לך רע. על החיותי. נו, אז הזדמנות לתאום ליין ישן. אכל מהגבינה, אני אצמא, שאתה מהיין, שאתה מהיין, נסחרר. הלך לישון. קם בריא. פתאום הוא יכול לנשום בלי הגבלה. זה. הוא לא צריך להיאבק על כל נשימה של מרחם. לא משתעל, לא מחרחר. טוב, נפרד מהצדיק, נסע לפיוטריקוב, עלי לרופא,
הוא מספר לרופא, הרופא צדק, הייתי בקרלסבאד, לא קיבלו אותי, שלחו אותי, אמרתי לך. אם אני כבר פה, שהרופא יבדוק אותי. הרופא בדק אותו. זה לא אתה. הריאות בריאות. מה קרה? שתלו לך ריאות חדשות? כן, הוא אומר, הייתי אצל הצדיק, הצדיק. הרופא היה מתבולל, אין לו שום עסק עם צדיקים, עם... לא עם תפילין, לא, לא, לא עם פסח, לא עם יום כיפור. איך הוא רפא אותך? נתן לך ברכה? אומר לו, נתן לי לאכול גבינה ישנה ויין ישן. הרופא אומר, אני חייב לראות את האדם שמרפא את המחלה ברעל. רעל עבורך. קם ונסע ללילוב. נכנס אל הצדיק. הוא התפעל בלי סוף. מיערת הפנים של הצדיק, מהדמות של הצדיק, מהאופקים שלו, מהחוכמה שלו. בקיצור, חזר בתשובה. במקום. נשאר שם אצל הצדיק. יום יומיים, הוא התחיל ללמוד איתו קבלה. הוא נרתע, הוא שמע על חוכמת הקבלה, חוכמת אלוקות. זה לא בשבילי, הוא אומר לו. שלשום עוד אכלתי נבלות וטריפות. שלשום עוד אכלתי חזיר. לא בשבילי. אומר לו הרבי מלילוב. כתוב בתורה, משכו וקחו לכם צאן למשפחותיכם ושחטו הפסח. כותב רש"י, משכו ידיכם מעבודה זרה וקחו לכם צאן של מצווה. ברגע שמתנתקים מעבודה זרה, אפשר להקריב קורבן. אתה יכול להתעלות עד לשמיים. עם ישראל במיתת שערי טומאה, ואשא אתכם על כפי נשרים ואביא אתכם אליי. הכתוב אומר, כרחוק מזרח ממערב יחיק ממנו את פשענו. מה זה כרחוק מזרח ממערב? אומר החתם סופר, אדם עומד בפנים שלו למערב, כל האופק פתוח בפניו. המערב פתוח בפניו עד הסוף. למזרח אין לו עסק. הוא עם הגב אל המזרח. מה הוא צריך לעשות? סליחה. מה הוא צריך לעשות אם הוא רוצה להיות עם הפנים אל המזרח? להסתובב. כי חוק מזרח ממערב יחיק ממנו לפשעינו. אתה רוצה להתנתק מעולם התומה, מעולם הפשע? תסתובב. תסתובב, תהיה עם הפנים אל הקדוש ברוך הוא, תהיה עם הגב אל העולם השלילי. פנו אליי ויבשו. רבי רוחם ממיר. היה מצביע על פסוק. הישמר לך פן תשכח את השם אלוקיך. פן תאכל ושבעת, ובתים טובים תבנה וישבת, וככה וצונך ביון, וכסף וזהב ירבה לך מאוד. הישמר לך פן תשכח את השם אלוקיך. אז מה עושים? וזכרת את השם אלוקיך, כי הוא נתן לך כוח לעשות חיים. שכחת את הקדוש ברוך הוא, תזכר בו. כל כך פשוט ליהודי. תסתובב ותהיה שייך לקדוש ברוך הוא. משכו וקחו לכם צאן. זה הקשר בין פרשת פרה לפרשת החודש. איך שאדם ניתר על ידי פרשת פרה, מיד הוא מתחדש על ידי פרשת החודש. לא מפסיקים בין פרשת פרה לפרשת החודש. זה אופן אחד להסביר את השייכות בין פרשת פרה לפרשת החודש. במתי משה, למי שמערה מרוטנבורג, הוא בא ואליהו רבא, במתי משה כתוב, למה לא מפסיקים בין פרשת פרה לפרשת החודש? הוא אומר, הסימן לכך שלא מסיגים בין פרשת פרה לפרשת החודש,
כמו שלא מפסיקים מן כוס שלישית לכוס רביעית מארבע כוסות. כלומר, ארבע פרשיות מכוונות כנגד ארבע כוסות, בין כוס ראשונה לשנייה הוא יכול לשתות, לא נהגים לשתות, אבל אפשר לשתות. בין כוס שנייה לשישית שותים, זה הסעודה. בין כוס שלישית לרביעית לא יפסיק. אז כמו שבין כוס שלישית לרביעית לא יפסיק, כך בין פרשה שלישית לרביעית לא יפסיק. אין הפסק בין פרשת פרה לפרשת החודש. למה בין כוס שלישית לרביעית לא יפסיק? הירושלמי אומר, רש"י, רשב"א מביאים אותו. הירושלמי אומר שארבע כוסות הם כנגד ארבע לשונות של גאולה. מה הם ארבע לשונות של גאולה? והוצאתי אתכם מתחת לצבלות מצרים, והצלתי אתכם מעבודתם, וגאלתי אתכם בזרוע נטויה ובשבטים גדולים, ולקחתי אתכם לי לעם והייתי לכם לאלוקים. אלו ארבע לשונות של גאולה. נשים לב, שוגאלתי, זה למעשה יציאת מצרים. וגאלתי אתכם בזרוע נטויה ובשבטים גדולים, ולקחתי אתכם לי לעם והייתי לכם לאלוקים, זה מתן תורה. ואין להפסיק בין גאולת מצרים למתן תורה. למה? כי למעשה, מתן תורה היה סיום יציאת מצרים. הרמב"ן כותב שדין ימי הספירה כאין חול המועד. למה הכוונה שלו? מה היו למעשה ימי חול המועד? יש לנו כלל שיש שני מועדים שעניינם אחד, אז הימים שבינתיים נתפסים בהספקה של אותם ימים. אתן דוגמה. ראש השנה הוא יום דין, יום כיפור הוא יום דין. כאן כותבים, שם חותמים. אז זה ימים שבינתיים עם עשרת ימי תשובה. דרשו השם ימצאו קרוב ביותו קרוב, ואילו עשרה ימים שבין ראש השנה ליום הכיפורים. כי אם היום הראשון הוא יום דין, והיום האחרון הוא יום דין, אז כל ימים שבינתיים הם ימי דין. י"ז בתמוז. הפקעת העיר, תשעה באב, חורבן המקדש, הימים שבינתיים ימי בין המצרים. כל עודפי הציגוע, בין המצרים. ימי אבל, בגלל שתחילתם ימי אבל וסופם ימי אבל. כך גם עניין ימי חול המועד. ביציאת מצרים היה להם הרי רק יום אחד של חג. עברו את ים סוף, זה היה הסיום לכאורה של יציאת מצרים. אשר ראיתם את מצרים היום, לא תצבון לראותם עוד עד עולם. אז נקבע שגם היום השביעי יהיה יום חג. ממילא, אז קיימים שבינתיים ימי חול המועד. החג הראשון לא מנותק מהיום האחרון, הימים שבינתיים מחברים אותם. אומר הרמב"ן, שמכיוון שמתן תורה לא מנותק מיציאת מצרים, הוא סיומה של יציאת מצרים. לכן הימים שבינתיים הם כאין ימי חול המועד. הקדושה של ה... אני מבקש להזכיר. בקערה של ליל הסדר יש לנו שני תבשילים. שני תבשילים כנגד שני הקורבנות שמביאים, שאוכלים, קורבן חגיגה וקורבן פסח. מביאים שני תבשילים. מה שמים בדרך כלל? שמים זרוע, יש כאלה שמים גרגלה, יש כאלה שמים פולקה. למעשה, מה שכתוב שמים כנף, שמים זרוע, צלויה, זה כנגד קורבן חגיגה, שמים ביצה. למה ביצה? מה הביצה שייכת לקורבן הפסח? או לקורבן החגיגה? למה ביצה?
באמת הרבי שצמר אמר פעם למלך ששאל אותו למה יהודים שמים ביצה בליל הסדר, אמר לו מכיוון שכל מאכל ומאכל ככל שמבשלים אותו יותר הוא מתחכך יותר. אתם גוזרים עלינו גזרות וחושבים לרכך אותנו על ידי הגזרות. אנחנו מראים לכם שאנחנו בבחינת ביצה. ככל שמבשלים אותה יותר נהיית יותר יותר קשה. אנחנו מתבצרים בעמדות שלנו ככל שאתם מכבידים עלינו את הולכים. ברור שזה בדרך מליצה. לא בשביל זה שמים את הביצה בקערה. אז למה שמים את הביצה בקערה? אומר הרבי מאיז ביצה, שגאולת מצרים למעשה היא מבחינת התלת ביצה. מהי הביצה? ביצה היא שלב ביניים בין התרנגולת לבין האפרוח. התרנגולת מטילה ביצה, אבל זה עדיין לא כלום. צריכה לתגור עליה 21 יום, ואז בוקע האפרוח, ואז הביצה מגיעה לתפליטה. כך גם גאולת מצרים. גאולת מצרים הייתה התלת הביצה. אבל זה עדיין לא כלום אם לא נתגור עליה ב-50 ימי הספירה ונגיע למתן תורה. לרמז לנו שגאולת מצרים הייתה רק מבחינת התלת הביצה. שמים ביצה בקערה. אני מבקש להזכיר. יום אחרי חג ראשון של פסח, מביאים את מנחת העומר. חג ראשון של ספירת העומר. העומר זה למעשה מנחת צהורים. צהורים הם מאכל בהימה. סופרים 50 יום, ביום ה-50 מביאים שתי הלחם. שתי הלחם הם מחיטים וחמץ. כלומר, האופן המושלם ביותר של מאכל אדם. חיטים וחמץ ולחם. מה זה בא לומר? זה בא לומר שגאולת מצרים כשלעצמה היא בגדר מאכל בהימה. גם בהימה צריכה להיות בת חורין ששוברים את העול שלה מהצוואר ונותנים לה לשוטט חופשי. אבל אדם נהיינו במתן תורה. ונגענו כדי להיות אדם, כדי להיות אין לך בן חורין אלא מי שעוסק בתורה. אז לכן מביאים מגאולת מצרים מאכל בהימה, מנחה של מאכל בהימה, סופרים 50 ימים, מגיעים למתן תורה ומביאים את שתי הלחם מלחם חמץ. לענייננו, לכן לא מפסיקים בין הכוס הרביעית לכוס השישית לכוס הרביעית, בין וגאלתי אתכם לבין ולקחתי אתכם לי לעם. ואתם תהיו לי לאלוקים במתן תורה. יש עוד מכנה משותף בין פרשת פרה לפרשת החודש. לשם כך נגיע גם לפרשת השבוע. פרשת השבוע, פרשת תזריע. פרשת תזריע מדברת על ענייני הצרעת. מהי הצרעת? הצרעת היא מחלת אור לא קשה. מחלת אור שמביאה טומאה לאדם. ממה נובעת הצרעת? המדרש אומר שהיא דבר פיזיולוגי. האדם הוא נמצא באיזון בין כמות הדם שבגוף ובין כמות המים שבגוף. אדם מדולל במים וכך האדם קורח. אם אדם רבה על המים, אם הדם סמיך מאוד, עלולה לטוס בו צרעת. כך אומר המדרש. אדם כי יהיה באור בשרו, אדם מלשון דם, אם אדם מתגבר בגוף שלו, יוצר את הצרעת. אז למה יש כאן טומאה? יותר מזה, הכתוב אומר, הוא בשר כי יהיה באורו שכין ונרפא. כותב רש"י, מה זה שכין? שכין זה לשון חימום, שנה שכונה היא שנה חמה. אדם שמקבל מכה, כתוצאה מהמכה יש דלקת, שכין, חום, בבשר,
וצצה צלקת, והצלקת הזו מקבלת צבע של צרעת. ואז הכהן רואה אותו, מחליט אותו, בדד ישם מחוץ למחנה מושבו, וטמא טמא יקרא, שפה מייתה, השם ירחם, כל דיני הטומאה שלו. למה? הרי יודעים בדיוק ממה זה בא. במקרה הוא סגר את הדלת על האצבע. אז מה? אומר הסבא מקלם, שרואים מכאן, שאין מקרה בעולם. אתה צריך לשאול את עצמך, למה סגרת את הדלת על האצבע? בשמיים סובבו שתסגור את הדלת על האצבע כדי שתקבל צרת. בשמיים סובבו שיהיה לך יותר מדי דם כדי שחלילה תחלה בצרת. ההוראה הזאת, שאין דבר במקרה בעולם, כל דבר קרה בגלל שמהשמיים כיוונו שזה יקרה. זה למעשה הלקח של יציאת מצרים. הרמב"ן שואל, למה הגיעו עשרת המכות? לכאורה כדי לשלוח, להכריח את פרעה לשלוח את ישראל. סיבה אחת, סיבה שנייה, כי הקדוש ברוך הוא אמר, גם את הגדול אשר יעבוד עודן אנוכי, היו צריכים להביא מכות על המצרים. אם בגלל זה, הקדוש ברוך היה יכול להביא עליהם מכת דם, ולהמשיך אותה עד שהם יישברו. הרי הם לא יוכלו לשתות דם. הם יצטרכו לקנות לבני ישראל את המים שלהם, ייתנו את כל הרכוש שלהם בשביל המים, עד שיגמר להם הכסף, יצטרכו לשלם לבני ישראל. אז הם גם לקו וגם שילמו וגם שילחו. מי יצר את מכת הדם? הקדוש ברוך הוא יצר אותה. הקדוש ברוך הוא החליף את מכת הדם במכת צפרדע. למה שלא תימשך מכת הדם עד שהיא תכריח את בני ישראל לשלוח את המצרים לשלוח את בני ישראל? שאלה אחת. שאלה שנייה. הרב בלוך שואל בשיעורי דעת. למה מכות מצרים היו, אם אפשר לומר, בנאליות כל כך? כל המכות, לכאורה, כך אומר גם המדרש, כך משל הפסוק, פרעה שאל מי השם אשר שמע בקולו, אמר לו השם, אתה שואל מי אני אוכיח לך מי אני. נתן לו מכה אחרי מכה אחרי מכה, למען תדע, כי אני השם מקרב הארץ, תדע שאני פועל. אז למה הקדוש ברוך הוא נתן כאלו מכות, שגם החרטומים יכולים היו לעשות כמותם? גם החרטומים הוציאו קצת דם, גם החרטומים היו קצת צפרדעים. זה לא כמו, לא דומה לו בערך, אבל בכל זאת, יכולים היו להתיימר. למה הקדוש ברוך הוא לא ברא שמש חדשה? פרעה היה מרים ידיים. למה הקדוש ברוך הוא לא הוריד מלאכים לרחוב הראשי בקהיר? היה מרים ידיים. מה התשובה? מכת חושך. לא, לא, זה בסדר. התשובה היא שהקדוש ברוך הוא לא רצה להראות שהוא יכול לעשות ניסים. הקדוש ברוך הוא רצה להראות שהוא שולט בטבע. דווקא בדם, דווקא בצרדע, דווקא בכלים, דווקא בארון. אומר הרמב"ן, מן הניסים הגדולים והמפורסמים, האדם מודה בניסים הנסתרים, שהם יסוד התורה כולה, שאין לאדם חלק בתורת משה, עד שנאמין בכל דברינו ומקרינו שכולם ניסים. אין בהם טבע ומנהגו של עולם כלל, בין ברבים, בין ביחיד, אלא אם יעשה המצוות יצליחנו שכרו, אם יעבור עליהם יחיתנו עונשו. הכל בגזרת עליון.
כלומר, מאז יציאת מצרים לא ניתנה רק לשעתה, שתדעו שכושהו יכול לעשות ניסים. כושהו רצה להראות שהוא שולט בטבע באופן מלא. מי עכשיו? כל דבר שיקרה לכם באופן טבעי, תדעו שלמעשה זה נס. אז אם האדם קם בבוקר ויש לו פיצון ביד, זה חלק ממכת שכין. אגב, החתומים היו מיליון פצעים, לא, יש רק פצע אחד, ברוך השם. אם חודר מקק מהחלום, חלק ממכת הרבה, רק שם באו הרבה בהמונים, פה הגיע, ברוך השם, רק חגב אחד. אם שומעים ציוץ עם מגירה במטבח, אתם יודעים, חלק ממכת הרוב, רק שם באו דובים ונמרים, ופה הקדוש ברוך הוא שלח כל עכבר קטן. אבל הכל בגזרת עליון, שום דבר לא קורה מאליו. ארבעים שנה התפרנסו ישראל ממן במדבר. המן היה למעשה, לכאורה, למעשה, מאכל ניסי. תאמו בו את כל הטעמים שבעולם, לקחו ממנו כמה שלקחו, תאמו התבצעו עומר לגולגולת, לא יכולו להשאיר אותו למחורת. אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבינו, תגיד לאהרון, קח צנצנת אחת, שים במלוא עומר מן, והנח אותו לפני השם למשמרת לדורותיכם, למען יראו את הלחם אשר הכנתי אתכם והוציא אתכם מארץ מצרים. איך יראו? זה נמצא לפני השם. מי נכנס לקודש הקודשים כדי לראות? אומר רש"י, בימי ירמיהו. למען יראו בימי ירמיהו. כשהיה ירמיהו מוכיחם, למה אין אתם עוסקים בתורה? והם אומרים לו, נניח מלאכתנו נעסוק בתורה, מהיכן נתפרנס? קיבל ירמיהו הוראת שעה להיכנס לקודש הקודשים, להוציא את הצנצנת מקודש הקודשים, לפתוח אותה ולהראות להם. הדור אתם ראו, המדבר הייתי לישראל. תראו, הם היו במדבר ולא הרגישו במדבר. היה להם מן לאכול. שבו, תלמדו, והקודש הוא יפרנס אתכם. מה רצה ירמיהו להראות להם? שירד להם מן? לומר להם שירד להם מן? ודאי שלא. אז מה הוא אמר להם? אומר המאור עיניים מצ'רנובל, גם היום יורד מן, אבל היום הוא בצנצנת. מהי הצנצנת? כל אחד העבודה שלו. אז אם אדם הוא צייר, נותנים את הצנצנת של הציורים, אבל כמה שהציור הזה יניב, זה מן. אומר לגולגולת, כמה שכושהו הוא יקבע, זה מה שיהיה לו בפנים. אם הוא נגר, אם הוא סנדלר, אם הוא סופר, קודש ברוך הוא מחליט. המן היום בצנצנת, מן הניסים הגלויים המפורסמים, האדם מודה בניסים הנסתרים, שכל דברינו מקרינו ניסים, אין בהם טבע ומנהגו של עולם. וזה למעשה הקשר. בין הכוס הרביעית לכוס החמישית, בין הכוס השישית, סליחה, לכוס הרביעית. וגאלתי אתכם בזרוע נטועה ובשבטים גדולים, ולקחתי אתכם לי לעם, ואני אהיה לכם לאלוקים. וגאלתי אתכם בזרוע נטועה ובשבטים גדולים, אלו ניסים גלויים מפורסמים. ולקחתי אתכם לי לעם, והייתי לכם לאלוקים. אלוקים, זה בא לכוחות כולם. תדעו לכם, שמעכשיו ואילך, כל מה שיקרה לכם, בא לקוחות כולם, תדעו לכם שזה אני. כמו ששם, לקחתי אתכם, גאלתי אתכם בזרוע נטויה ובשבטים גדולים, כך כל מה שיקרה לכם, אני עושה. צריכים לדעת שיש קשר בין הניסים הגלויים המפורסמים, לניסים הנסתרים שבכל יום עמנו. נמשיך ונאמר אופן נוסף.
אדם כי יהיה באור בשרו, שאת או שפחת או בהרת. אדם, אומר האור החיים הקדוש, אתם קוראים אדם ואין עובדי כוכבים קוראים אדם, משנה מפורשת שגויים לא מתאמים בנגעים, כי יהיה באור בשרו, שאת או שפחת או בהרת. הצרת היא למעשה מחלת אור קלה. כותב באור החיים הקדוש, והיא מביאה טומאה. בספר יצירה כתוב שאין חמור יותר מנגע. אין טומאה חמורה יותר מנגע. אומר האור החיים הקדוש, זה בא לומר שבעם ישראל, אם יש טומאה, היא רק חיצונית, באור בשרו. הטומאה לא בוקעת מעבר לחיצוניות של היהודי. לא מגיע לבשר עצמו, כושכן שלא מגיע לפנימיות שלו. הפנימיות של היהודי נשארת בטהרתה. הכתוב אומר שחורני ונווה בנות ירושלים. כאוהלי קידר, כיריות שלמה. שואל המדרש. וכי יש שחור נאה? אם שחורה אני, אז אני לא נווה. שחורה אני ונווה זה סתירה לכאורה. אומר המדרש, מעשה בעקרת בית, שהחליטה לנקות את הארובה. לפני פסח, מנקים מקום, מנקים שלבים בתריסים, מנקים בילונות, כל מקום שיש בו חמץ, צריכים לנקות אותו, החליטה לנקות את הארובה. נקטה את הארובה והתפחמה כל כולה. הלכה לנהר לרחוץ את עצמה, את הפנים, את הידיים. רואה אותה שפחה כושית. אומרת, גם את שחורה. בטח בעלך יגרש אותך כעת. למה את חושבת? כי עליי הוא לא רצה לשמוע. כי אני כושית. אם הוא יגרש אותך, אז אולי יסכים לשמוע גם עליי. אומרת לה הגברת, מה את משווה? אני הולכת לנער, אני מתלבנת. את כושית בעצמותך. אמרה כנסת ישראל, שחורה אני ונווה. למה? כי אני למעשה נווה, השחורית שלי היא רק חיצונית. אל תראו לי שאני שחורה, ששזפתני השמש. אתנתק מהשמש, אחזור ללבלוניתי. כאוהלי קידר, אומר המדרש, מה אוהלי קידר? אף פי שנראים מבחוץ כאורים ושחורים וסמרטוטים. כל מי שראה אוהל קידר, ראה. סדרה של יריעות, בלי תואר, בלי הדר, ומבחוץ הם, ומבפנים הם משובצים אבנים טובות ומרגליות. באים פנימה ארמון. כך יהודי. הוא נראה מבחוץ כל כך, כל כך חסר חן. ואתה לא יודע מה מסתתר בפנימיות שלך. הכתוב אומר, כפלח הרימון רקתך. אפילו ריקנים שבך מלאים מצוות כרימון. אומר רב יעקב קמינצקי, למה בחרו כדי לסמן את הריקנים שבעם ישראל ברקה, רקתך, בפשטות זה לשון רקה, העצם שמגוננת על המוח. רקה ורימון. אומר יעקב קמינצקי, כל פרי אפשר לשער מה המצב הפנימי שלו מהקליפה שלו. לוחצים על האבוקדו, רואים אם הוא כבר רך, אם הוא עדיין קשה. לוחצים על המלון, רואים אם הוא רך או קשה. טופחים על האבטיח, שומעים, כך אומרות האגדות, שומעים אם הוא טוב או לא טוב. יש כאלו שרואים את הקנימות על הקליפה שלהם, רואים שזה מתחיל להרכיב. חוץ מהרימון. הרימון, הקליפה שלו היא עץ. מי יכול לשער שמבעד לקליפה יש כזה פרי עסיסי? הוא עדין ברקה.
כמעט כל עבר באדם, אדם יכול למשש אותו ולדעת מה נעשה בפנים. לשים סטטוסקופ, לשמוע את הפעימות של הלב, ללחוץ על הבטן, לראות אם המעיים קשיחות או לא, ללחוץ על השרירים, לראות אם הוא שרירי או רופס. כמעט כל עבר. חוץ מהמוח. באים למוח, נתקלים ברקע. מי יכול לשער שמאחורי העצם הקשוחה הזאת, יש את חדר הפיקוד של האדם? את כל הפנימיות של האדם. כך ריקנים שבישראל. אתה רואה אותם קשוחים כל כך. ואתה לא יכול לדעת מה מסתתר בתוכם. אני ישנה וליבי ער, אומר המדרש. אף פי שאני ישנה מן המצוות. מה עושה אדם ישן מן המצוות? כלום לא. אף פי שאני ישנה מן המצוות, ליבי ער לקדוש ברוך הוא. שהקדוש ברוך הוא ליבם של ישראל. שנאמר צור לבבי וחלקי אלוקים לעולם. אל גינת אגוז ירדתי. אומרת הגמרא, מסרת חיה, דף ט"ו עמוד ב', למה מפני מה נמשלו ישראל לאגוז? כל הפירות, אם הם יפלו לביוב, אף אדם לא יציא אותם משם. אגוז. אם תשים כפפות, כן. תוכל להוציא אותו, לרחוץ אותו, אף הפי שנופל הביוב, אין תוכו נמאס. למה? כי הכיפה שמגינה אותו היא כל כך קשה, עד שמגינה על מה שנמצא בתוכו. החידושי הרי מגור היה אומר, שזו הברכה שאנחנו אומרים בסיום של ברכה הראשונה של 18, ברוך אתה השם מגן אברהם. כשוך הוא מגן על הנקודה היהודית שבלב שלנו, ששורשה באברהם אבינו, שלא תכלה, לא תכלה לעולם. עם ישראל במצרים, במתת שערי תומה. משה רבינו נקרא להושיע את עם ישראל, משה רבינו שואל, והם לא יאמינו לי, ולא ישמעו לקולי. המצב הרוחני שלהם בשפל המדרגה. אולי הם לא יאמינו. מה הייתה צורה של הקדוש ברוך הוא? הושט ידך לחיקך. ויוצא ידו והנה מצורעת. הוא אנש בעונש של מוציא דיבה. הוצאת דיבה לבנים שלי. אמרת שאולי הם לא יאמינו. אמר לו הקדוש ברוך הוא, משה, הם מאמינים בני מאמינים. מאמינים דכתיב יאמינם. בני מאמינים, בניו של אברהם אבינו שנאמר בו והאמין בהשם. אומר החתם סופר, והאמין בהשם זה יפעיל, והאמין בהשם זה הוא עשה, שכל צאצאיו יאמינו לעולם. אין יהודי שלא מאמין. רבי צדוק הכהן מלובלין אמר כך, לא תמיד משורר יוליד זמרים. לא תמיד צייר יוליד ציירים. אבל תמיד אדם יוליד אדם. מה ההגדרה? ההגדרה היא שתכונה לא בהכרח עוברת בירושה. להיות צייר זה תכונה, להיות משורר זה תכונה, להיות איתר זה תכונה. תכונה, עיניים ירוקות, לא בהכרח עוברת בירושה. אבל אדם זו מהות, מהות עוברת בירושה. אז אדם מוליד אדם, סוס מוליד סוס, חמור מוליד חמור, מהות עוברת בירושה. אומר בצדוק הכהן מלובלין, אצל אברהם אבינו האמונה הפכה מתכונה למהות. ממילא כל צאצאיו מאמינים בני מאמינים. גם יהודי ממתת שערי תומה, הוא מאמין. יותר מזה, אמרנו שאגוז, גם אם הוא נופל לביוב, אין משהו בתוכו נמאס. למה? בגלל שהקליפה שלו מגוננת עליו. אומרת הגמרא במסרת יום הדף המתת, עבירה מטמטמת ליבו של אדם, שנאמר ולא תטמאו בהם ונטמאתם בהם. המילה ונטמאתם כתובה בלי א', לשון אוטם. עבירה אוטמת ליבו של אדם.
אדם עובר עבירה, הוא נהיה אטום. עובר עוד עבירה ועוד עבירה ועוד עבירה, הוא נהיה קשוח, הלב שהוא נהיה קשוח יותר ויותר ויותר. נשאלת השאלה, למה כל שהוא הוא עשה כך? למה אדם ככל שעובר יותר עבירות, הלב שלו נהיה יותר ויותר קשוח? אמר הרב דסר, זכר צדיק לברכה, כי בלב שלנו יש זיק יהודי, שער לקדוש ברוך הוא, אני ישנה וליבי ער. ליבי ער לקדוש ברוך הוא. אבל מה נעשה ואחרי המעשים נמשכים הלבבות? ואם הוא יכתב ויכתב ויכתב ויכתב, הוא עלול לחבות את הזיק הזה. מה עושה הקדוש ברוך הוא? רוצה שהלב שלו יהיה אטום יותר ויותר. בכל עבירה נוספת הוא נהיה יותר אטום, ומגונן יותר על הזיק שנמצא בפנים. כשישוב בתשובה, הוא יבקע את אוטם הלב, והזיק יפרוץ החוצה. זה נכון שזו המשמעות של הצרת, אמרנו מחלת אור באלמה, וזו גם המשמעות של פרה אדומה. הפרה אדומה, אומר האור החיים הקדוש, האודם הוא סמל לעבירות. אם יהיו חתכים קשן, אם קשה להגלבינו, אם יעדים וכתולה, כצמר יהיו. סמל לעבירות, לדינים. הפרה אדומה, כל כולה אדומה, שאין בה שתי שערות שחורות ולבנות, כל כולה אדומה, מראה על אדם שחוטא בלי גבול. והוא מגיע לשיא הטומאה. והפרה האדומה יכולה גם על זה לחפר. אבל צריך לשים לב, לא רק השערות של הפרה. הדמימות לא חדרה לתוך הפרה. בתוך הפרה היא לא, דומה, היא לא אחרת מפרה לבנה. זה רק השערות. זה רק הבחינה החיצונית של הפרה. אז אם אנחנו אומרים, מאחר שאנחנו אומרים, שהפרה היא סמל לכך שעם ישראל יכול להיטמע רק בחיצוניות שלו, לא בפנימיות שלו, זה מה שנותן לעם ישראל את פרשת החודש, הוא יכול להתחדש, יכול להתקרב לקדוש ברוך הוא. הוא לא אבוד לגמרי, כי תמיד נשאר בו הזיק הזה, שיחזיר אותו חזרה. וזה למעשה הסבר לכך שחגגנו את פורים באדר שני. הגמרא שואלת, לכאורה אם יש שני אדרים, פורים היה צריך להיות באדר הראשון. למה? כי אין מעבירים אלא מצוות. האדר הראשון שנפגע בו יהיה פורים, נעשה בו את הפורים. החליטו חז"ל להעביר על המצוות, ולחגוג את הפורים באדר שני, כדי להסמיך גאולה לגאולה. כך אומרת הגמרא. מה הסמכה הזאת בגאולה לגאולה? מה הקשר בין גאולת פורים לגאולת מצרים? נראה שהמן, כשהוא כתרג על עם ישראל, הייתה לו טענה, והטענה שלו התקבלה. ישנו עם אחד. ישנים הם מן המצוות. אפשר לגבור עליהם, אפשר להשמיד אותם, להרוג, לאבד או להשמיד, כי ישנים הם מן המצוות, אין להם כבר קשר לקדוש ברוך הוא. גזרו את הגזירה, ועם ישראל התעורר, ושב לקדוש ברוך הוא. להפך, עוד קיבל את התורה מרצון. שלושה ימי צום, לילה ויום. בכוח מה הוא אם הוא הועיל והוא היה ישן מן המצוות, איך הוא התעורר לקדוש ברוך הוא? כי אני ישנה וליבי ער. אני ישנה מהמצוות וליבי ער לקדוש ברוך הוא. כל מה שצריך זה מישהו שיעורר את ההתעוררות הזאת. מישהו שיבקע את האוטם של הלב ויחזיר אותנו לקדוש ברוך הוא. וזה למעשה מה שהיה במצרים. הגיעו לממתת שערי תומה. וממתת שערי תומה, וינחו בני ישראל מן העבודה ויזעקו, ותה שבתיים אל אלוקים מן העבודה. הם הראו שלמעשה הם שייכים הקדוש ברוך הוא, גם כשיהודי הוא בממתת שערי תומה. וזה מה שיהיה לעתיד לבוא, אם ירצה השם, לעתיד לבוא. היום ומחר. אם ישראל חוזרים את תשובה, מוטב, אם לאו, הקדוש ברוך הוא חלילה, מעמיד להם מלך קשה כאמן, ומחסירם בתשובה, בגלל שלמעשה הם שייכים לקדוש ברוך הוא, כל מה שהם צריכים, זה פנו אליי והיוושעו. תודה.
השיעור הבא, אם ירצה השם, בג' אייר.